זהו תיאטרון המתקיים בחדר לעיני קהל של 18 איש ואישה. זהו גם בית ספר למשחק שהוציא לתעשייה מאות יוצרים ושחקנים. אפשר בהחלט לומר שזהו מוסד קהילתי מחתרתי. תיאטרון החדר בן 25 שנים בניהולו האומנותי של איש אחד. שלום, אמיר אוריין, מנהל ומייסד תיאטרון החדר. שלום. לפני שנשוחח, בוא נצפה בקטעים שצולמו לאחרונה, בהם שחקנים מספרים על תיאטרון החדר. אני מבקש שלא תדבר אליי כך. אני דורש את הכבוד שמגיע לי. אני מודע היטב למצב, אבל לא אסבול שאתה תתייחס אליי כאילו אני... דדעתי. עכשיו אני מבין למה הן נראות לי לא אנושיות. הן משותקות. זה מדהים, כי זה באמת חדר קטן ברחוב הרב קוק 8, שההשפעה שלו היא עצומה. אין סוף, כל מיני דבילים שאף פעם לא אבטא את השקפותיי. כאן שאני עיתונאי לא טוב, לחרב כושל עם אמא שלך, אני אף פעם לא בטוח בעצמי, אני גם סותר את עצמי לא פעם, לכן גם פיתרו אותי מהעיתון. תיאטרון קואליציוני, תיאטרון אופוזיציוני, אתה מקבל את כל הכלים. אני רואה עקבות של תיאטרון החדר בכל מיני תחומים בחיים שלי. ואמא, אמא שותקת, ורק אומרת, תיזהרי לנפשך. אם תלמדי יותר מדי, תשתגעי. עכשיו אני יודעת הכל, ולא רוצה לדעת. אין ספק שזה הדבר הכי משמעותי שעשיתי בחיים שלי במשחק. וזה נשאר כאילו המנגינה של החיים שלי. אני אקטיבית, אני לא יושבת בבית ומחכה, אלא אני פשוט עושה. וזה ממש משהו שאני מרגישה שהרווחתי אותו פה. זה מבעית לעסוק באמנות, כי אתה מותר לך הכל. לא משהו. המקום הראשון שבו דיברנו על פחד, המקצוע והאמנות, אמנות המשחק, הייתה קשורה לאהבה ולחיבור בין בני אדם. אמיר, אני מניחה שרבים מהצופים מכירים את תיאטרון הבימה, תיאטרון הסמטה, הגשר. לא רבים מאיתנו, כולל אני, סליחה, מכירים את תיאטרון החדר. אולי תספר לנו בכמה מילים על התיאטרון. אוקיי, אז קודם כל את מוזמנת, ואני חושב שמכירים. אחרי 25 שנה כבר יש לנו קהל שהוא לא שפוט שלנו, אבל אוהד מאוד. תיאטרון החדר נוסד כמוסד שנועד ללמוד, לחקור, ליישם התנהגות של אדם יוצר בתחום אירוע אומנותי. הדגש הוא על האדם, כשהאדם הוא במרכז החוויה. ובמרכז העבודה שלנו ישנה תפיסה אומנותית, יש לה גם שם, המעגל הפתוח, ויש לה השלכות גם אישיות, מקצועיות וגם חברתיות. אדם שהוא אומן, נקודת המוצא שלו היא קודם כל אלטרנטיבית. זאת אומרת, זה לא אדם יוצר סתם, אלא מישהו שמסתכל על המציאות מנקודת מבט או חדשה או מחודשת, ואומר משהו לקהל על מנת לקיים דיאלוג איתו. גם אחרי ההצגה, באופן מסורתי, אנחנו מקיימים אצלנו שיחה עם היוצרים שלאחר ההצגה. זה אפשרות של מפגש עם קהל באופן אינטימי, כאשר אנחנו מבררים לא רק סוגיות של צורה ומשחק והתנהגות בימתית, אלא גם את המשמעות החברתית של האירוע האומנותי שמוצג בפניהם. אני רוצה להקשות עליך קצת. בבקשה. אתה, ממה שאני מבינה מהדברים שלך, אתה אומר שזה תיאטרון שבעצם כן בא להיות מעורב וכן בא לשנות. אתה יכול להסביר לי איך אפשר להביא לשינוי עם 18 איש בלבד? זאת אומרת, איך... אוקיי, אז המושגים שאת משתמשת בהם הם מושגים של כמות, של כמויות. אלה, זה שייך לטרמינולוגיה של התיאטרון המרכזי, הקואליציוני. את התיאטרון האומנותי אף פעם אי אפשר לשפוט בקריטריונים של כמות. הניסיון שלנו מראה שאנשים שבאו לראות הצגה בעבר, וקיימו איתנו דיון לפעמים על דרך הוויכוח, חזרו אלינו אחרי חצי שנה ואמרו, היי, יש לכם הצגה חדשה? למדתי משהו. ההצגה הזאת הולכת איתי כל הזמן. כלומר, זה לא הצגה בידורית, עם כל הכבוד להבימה והקאמרי וערוץ 2, יש להם תפקיד בידורי. אבל אם המרחב התרבותי שלנו יהיה רק הבימה והקאמרי, אז יש לנו בעיה. יש אנשים שלמדו אצלך משחק, כן. והלכו ועבדו במקומות שאתה כביכול בא להיות אלטרנטיבה להם. יבוא. מה זה עושה לך באופן אישי גם? מצידי אני שמח מאוד, תעבדו איפה שאתם רוצים, תעבדו בבימה, קאמרי, בערוץ 2, ושחקנים שלנו עובדים שם, גם במאים עובדים שם, אבל הם יודעים שיש משהו אחר.
אנחנו מבינים שתיאטרון החדר הוא תיאטרון מאוד פעיל עם אמירה פוליטית. אנחנו רוצים להמחיש את האמירה הפוליטית הזאת דרך הצגה של קטע אחד בשם מחסום, שזה חלק ממופע מונודיה של בוגרי התיאטרון. בבקשה. הגענו למחסום חווארה. אם לא עוצר נכון, יורים בו. קסים רץ אל החייל. אומר לו, אח שלי, תפתח את המחסום בבקשה. אשתי צריכה ללדת. אבל החייל יש לו זמן. קסים רץ כמו כלב אחרי המפקד. בוכה, מתחנן, צועק אליו. אבל המפקד רק עומד שם ושותק. אני מדממת. כל הריפוד נהיה אדום. אני רואה איך קסים מתבייש שהחייל רואה אותי ככה בעיניים שלו. לא יודעת כמה זמן עבר. באמבולנס. פרמדיק בא. אמרו שג'יאד מת. אם היו מביאים לו חמצן אולי היה חי. עכשיו הגוף שלי נושם אבל לא חי. חצי גוף בפנים, חצי גוף בחוץ. תקוע במעברים. טוב, ראינו קטע שהוא מאוד רלוונטי למה שקורה היום. אנחנו התבשרנו על תופעה חדשה של סרבנות מסוג חדש של שחקנים שמסרבים להופיע בהיכל התרבות בהתנחלות אריאל. אתה בין אלה שבעצם חתומים על העצומה נגד ההופעה ומשחק שם בהתנחלות. מה אתה חושב על זה? אני הייתי מגדיר את זה כמחאה יותר מאשר כסרבנות. מחאה לגיטימית וחשובה מאוד, ושכבר הרבה זמן היא הייתה חסרה בנוף התרבותי, מפני שיצא שם לאנשי התיאטרון הישראלי, שהם שפנים במידה מסוימת, או מתחנפים לדעת הקהל המרכזית. ופה פתאום פרץ קול חדש. או חיים מהתקציבים של הממסד. כן, ודאי. אני מאמין שרוב האוכלוסייה הישראלית, כמובן לא מזדהה עם השחקנים האלה, השחקנים, במאים, מחזאים, אבל האמירה הזו נאמרה, כיוון שהיא קיימת בשטח, היא מהדהדת. השינוי הוא תהליך היסטורי, ואני מאמין בתהליך הזה. אני אופטימי, אני מאמין בשינוי לטובה. בסופו של דבר נוכל כולנו לחיות בארץ הזו בשלום ולראות הצגות ורמלה, רמלה ובדמשק. טוב, אני לא חושבת שאפשר לסיים את הרעיון במילים יותר יפות ומעוררות תקווה. אמיר, איך מגיעים אליכם? אפשר באינטרנט, בפייסבוק, אפשר ב-Room Theater COIL, ואפשר להתקשר אליי באופן אישי. אוקיי, ולרוץ, כי זה רק 18 איש יכולים להיכנס לשם. אבל ההצגות רצות שנים. ולשנים עוד קדימה. תודה רבה לך.